הילה לאופר, תודה שבאת אלינו לראיון על הבר בחי פה. תודה שהזמנתם, כיף גדול להיות כאן. כמה זה, כמה זה קשה לקדם מספסלי האופוזיציה פעילויות עירוניות. קודם כל בואו נתחיל מזה שוותיקים ממני ומנוסים ממני אמרו שזו הקדנציה הכי קשה שהם חוו, אז אני נכנסתי באמת לקדנציה מאוד מורכבת, מאוד לא פשוטה, בהשבעה שלי. פעם ראשונה שהגעתי למועצת העיר כחברת מועצה שמשביעים, הלכו מכות. זאת אומרת, אז כבר אני נכנסתי לאיזה מין הלם תרבות, ואמרתי, אוקיי, זה מה שהולך להיות. אבל אני חושבת שהשתלפתי די מהר ודי יפה, ובצורה מכובדת ומכבדת. הקדנציה לא הייתה פשוטה, אבל אני חושבת שצלחתי אותה טוב. טוב מאוד אפילו. ומה יקרה אם תהיי בקואליציה? אפילו אולי סגנית ראש עיר? כל מה שנלחמתי עליו במשך חמש שנים, אני פשוט הולכת ליישם את זה. כחברת מועצה שיושבת בספסלי אופוזיציה, הצלחתי לקדם אה, לא מעט נושאים. אה, מבחינתי זה, זה טיפה בים, אבל הצלחתי לקדם, זאת אומרת שזה זה אפשרי, זה קשה מאוד, אבל זה אפשרי, ומבחינתי... כל מה שנלחמתי עליו, וכל מה שהעליתי והצפתי, אז חובת ההוכחה היא עליי. אז עכשיו הגיע הזמן ליישם את זה. מה תעשי בקריאת חיים? היחס, הניהול, הכל הולך להשתנות. הכל מבחינתי מתחיל ונגמר בניהול. ניהול, משאבים ו... ויחס. קריאת חיים, אני עברתי לקריאת חיים מקריאת ים. מהשכנה שלי קריית ים. אני כבר 12 שנים תושבת קריית חיים, וכשעברתי לקריית חיים אני הבנתי למה היא נקראת החצר האחורית. למה? בדברים הכי בסיסיים שאני לא חלמתי בכלל שאני אצטרף, שלא הייתי מודעת אפילו לקיומם בקריית ים. הייתי צריכה להתמודד איתם בקריית חיים, אם זה אה, פינוי פחים. אם זה אכיפה כנגד בעלי כלבים ש, שמסתובבים וזה אפילו לא, לא זה לא, אף אחד לא חושב אפילו לאסוף את הקקי של הכלב שלו. זאת אומרת, דברים מאוד מאוד בסיסיים שנתקלתי בהם בקריית חיים, קריה מקסימה ויפה וליד הים ובאמת שכונה. כל כך uh, עם אנרגיות טובות ואנשים טובים, באמת קהילה של אנשים טובים ותורמים ואחד למען השני. אבל צריך להגיד גם את האמת, הקריה הזו מוזנחת על ידי כל ראשי העיר לדורותיהם, וממסדרונות עיריית חיפה, מחסן שוקרי, אי אפשר לדעת מה קורה בקרית חיים, אי אפשר לדעת מה באמת הצרכים של, של תושבי קרית חיים. קשה לשנות את זה? לא. אם את יושבת שם? לא. לא קשה לשנות את זה. זה מאוד פשוט, זה, זה, זה כל כך פשוט שזה אפילו מביך שזה לא קרה עד עכשיו. יחס נכון, התייחסות, התייחסות נכונה לתושבי קריית חיים ולקריית חיים ולצרכים שלה, ו, וניהול נכון, ניהול וכמובן משאבים. גם צריך לזרוק משם את חוות מכלי תש"ן. הרמנו מאבק אה, ענקי עם, עם השותף שלי זיו פישמן שהוא גם תושב קריית חיים והוא פעיל סביבתי, הרמנו מאבק והוא באמת לקח על עצמו את כל העניין של, של המודעות לציבור שהם אפילו לא הבינו מאיפה הריחות, הם לא הבינו מאיפה הכאבי ראש, הסחרחורות הרמנו מאבק, ו, ובזכות המאבק הזה הצלחנו לסגור חמישה מכלים, שזה זה כלום. זה, זה טיפה זה, בים. זה טיפה בים, והמטרת-על זה להעיף את חוות המכלים, לסגור אותם, ואני אגיד לך משהו, אני אגלה לך משהו, גם הם לא רוצים להיות שם. הייתה לנו שיחה עם מנכ"ל תש"ן, שהוא כבר לא מנכ"ל תש"ן, הוא עבר תפקיד, הוא אמר, כמו שאתם לא רוצים אותנו פה, גם אנחנו לא רוצים להיות פה. מספסלי האופוזיציה הקשה, איזה דברים את רוצה לספר לנו שהצלחת לעשות בקדנציה הזאת, בכל אופן? אני אתן ממש דוגמאות קטנות, אחרת זה, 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 זה ייקח לנו הרבה זמן. לדוגמה חוף השקט, הובלתי מאבק מאוד מאוד גדול ביחד עם, עם ליאור אלפסי, שהוא יו"ר עמותת השייט. Uh, הובלנו מאבק כנגד פעולה שעיריית חיפה רצתה לבצע, לא ניכנס לאיזה פעולה, כעיריית חולות, אבל ברמה כזו שהייתה ממוטטת את החוף על כל מתקניו, זאת אומרת החוף היה מתמוטט, נהרס. אני זוכר. נכון? התקציב של זה... מועדון השי, מועדון הגלישה מתחת למחלף אלנבי, זה מלחמה שלך. נכון, זה, זה מלחמה אחרת, זה מאבק אחר. הצלחת <אח> להכניס אותו לבסיס התקציב של 2001, נכון, 2021. נכון. 2021? אוקיי, כן. אני... המועדון הולך לקום. נכון. זה, זה אחת ההצעות הראשונות ש... שהגשתי כהצעה לסדר, נכון. במועצת העיר. נכון. ומשכתי אותה תמורת שיתוף פעולה, אבל שיתוף פעולה לא קיבלתי מעיריית חיפה, אבל כן, זה... אבל זה... הצלחת, והמועדון נכון. הולך לקום, הרבה בזכותך. מעטים יודעים את זה. מה עוד? בחינוך המיוחד. חינוך המיוחד. שיניתי מציאות של מאות אם לא אלפי הורים לא בדקתי את הכמויות אבל למעשה קייטנות הקיץ של החינוך המיוחד התקשורתי היו מתקיימות עד אמצע יולי, מאמצע יולי, ההורים צריכים למצוא פתרון והילדים הם ילדים עם צרכים מיוחדים שצריכים את המסגרת שלהם וצריכים את הסביבה התומכת שלהם. אין, להורים לא היה פתרון מה שהיה משאיר אותם בבית עם הילדים מעל אז לחודש. אז מה עשית? מה עשית? אחרי מאבק ופנייה לכל הגורמים הרלוונטיים ויחס ורצון טוב, הצלחתי להעריך את הקייטנות. עד ל-14 לאוגוסט, שזה שינוי אדיר להורים. זה, זה, זה ממש שינוי באיכות החיים. אני זוכר כי... את זה. זה, זה מדהים, זו תרומה לקהילה שהיא מדהימה. תגידי, מה לגבי בעלי חיים? בעלי חיים משהו? זה ברמה היומיומית. זה ברמה כזו, ירון, שבאמצע הלילה מתקשרים אליי. ומספרים שכלב נדרס או חתול ננעל באיזשהו מקלט ציבורי ואין או... מענה, אין מענה כי אין, אין מספיק כוח אדם. העובדים של המחלקה הווטרינרית הם, הם עושים את עבודתם נאמנה, הם לא הבעיה. אבל אז מה את עושה בתוך חברת מועצה? מבחינתי זה, זה לקחת את המחלקה הווטרינרית ששנים הזניחו אותה, לתת להם את התקציבים המתאימים, לתת להם את הכלים, לתת להם את כל העזרים שהם צריכים כדי באמת לבוא ולתת שירות לכל תושבי העיר. זה לא רק לבעלי חיים אומללים וחסרי ישע שמחובתנו כחברה לדאוג להם, זה גם האנשים ש, שמוציאים מכספם הפרטי. לטובת בעלי חיים, כי יש להם חמלה בלב, הם לא יכולים לראות בעל חיים שסובל. והמחלקה הווטרינרית צריכה לתת מענה, ובשביל זה צריך תקציבים. וצריך מישהו שיהיה אכפת לו, כן, שהוא אני יבוא אני... וידרוש את התקציבים האלה. אני חושב שזה לא רק תקציבים, זה גם הרבה מאוד נהלי עבודה ואטנשן. אני יכולה לתת לך דוגמה, שאנחנו מסתובבים הרבה, נוגה ואני בעיר, וכל הזמן מסתכלים, וראינו בטיילת איכט, בטיילת שיקמונה, כלב רוטוויילר מסתובב חופשי בלי רצועה, בלי זמם, מסתובב חופשי בין האנשים. עכשיו, הטיילת העמוסה במיליון... עכשיו, אני מתקשר למוקד העירוני, אומר להם, דחוף תשלחו מישהו עכשיו שיתפוס את הכלב הזה. את יודעת מתי הם חזרו? מתי יום אחרי, יום אחרי, התקשר אליי מישהו מהווטרינר העירוני, שאל אותי אם הכלב עוד שם. ברור, הכלב יושב ומחכה. אני כבר... ואתה מה? והכלב הזה, הוא, הוא, לא, הוא לא צריך להיות מסוכן אפילו, יכול להיות שהוא כלב מקסים וחמוד ולטיף והכל בסדר, אבל מספיק שאדם שרואה כלב משוחרר, וזה יכול להיות גם כלב קטן אגב, זה לא חייב להיות רוטוויילר, והוא פוחד מכלבים, והוא נופל אחורה, וזהו, ונגמר הסיפור, זאת אומרת... לבעלים של, של כלבים צריכה להיות את האחריות המינימלית של ללכת עם כלב קשור, לאסוף כמובן את הצרכים שלו אחריו. וגם גם הכלב, זאת אומרת, גם הכלב בסיכון, הוא יכול להידרס, הוא יכול להיגנב, אלף ואחד דברים, לא תקין בשום צורה. מה הדברים העיקריים שאת רוצה לשנות בקדנציה הבאה, בהנחה שתהיי אפילו סגנית ראש עיר? או תהי, איזה ועדות את רוצה תראה. להשתלב? מהקואליציה, תראה. מהקואליציה. הפעם מהקואליציה. אני יכולה לספר לך שביום ש... שאחרי הבחירות, כשיעקב בורובסקי ייכנס לתפקיד כראש העיר של חיפה, אני הולכת לטפל בשלושה נושאים, שזה קריית חיים, שזו הייתה הדרישה שלו אליי, והדרישה שלי הייתה לקחת את המחלקה הווטרינרית ואת הספורט הימי. כמובן, כמובן שאני אמשיך להיות זמינה ולכל דבר ולכל נושא, זה לא, אוקיי, אל תפנה אלה כי זה לא בתחום אחריותי, ממש לא, אני אמשיך לעסוק גם בחינוך המיוחד וגם כל נושא, כל נושא ש ש ש שמטריד את התושב, אלה שלושה נושאים עיקריים. למה חבר דווקא לבורובסקי? את בורובסקי אני הכרתי חצי שנה אחרי שהחלטתי לפרוש מהעשייה ש... שהייתי בה והאמת שהייתי בנקודת שבר מאוד גדולה. אני יושבת במועצת העיר, אני לא רואה מנהיגות לא מימין ולא משמאל, אני לא רואה מנהיגות, אני רואה רק אנשים שמגדפים אחד את השני ומקללים אחד את השני וממש אמרתי אין, אין, אין פה מנהיגות, אין עם מי לעבוד. ואת יעקב אני הכרתי ואני גיליתי אדם שהוא מנהיג הוא אדם מאוד חכם, ויחד עם זאת, הוא גם אדם מאוד פשוט. הוא רואה את הבעיה כמשהו פשוט, והוא גם מציג את הפתרונות, והם כל כך ישימים וכל כך נכונים, וזה בעצם מה שחיבר אותי אליו. מה את רוצה להגיד לתושבי קריית חיים, שבעצם את גרה שם? והמקום הזה מאוד מאוד חשוב לך. נכון, גם כתושבת השכונה, וגם כחברת מועצת העיר, שנלחמה לא מעט מלחמות שקשורות בקריית חיים. לתושבי קריית חיים מגיע יותר שיתחילו להאמין בזה. אנחנו לא uh, פחות טובים ולא מגיע לנו פחות מהקריות האחרות. מה, בקריית ים או בקריית ביאליק יש איזשהו קסם ששם הדברים קורים ובקריית חיים הם לא קורים? אין שום קסם. ניהול נכון, משאבים שנקבל, ואנחנו שם. ותושבי קריית חיים צריכים להאמין בזה. טוב, אז אנחנו מכירים הרבה שנים. נכון. אני מאוד שמחתי שהחלטת להמשיך בפוליטיקה. גם אמרתי לך, גם לא אכפת לי עם מי תמשיכי, העיקר תמשיכי. תמשיכי. אני באמת מכיר אותך, מעריך מאוד את מה שאת עושה הרבה שנים. מקווה שנראה אותך גם במועצה הבאה. ויותר מזה, אני מקווה שגם תהיי במקומות שבהם את זאת שמחליטה, זאת שמחזיקה בתקציב, זאת שיכולה להשפיע. בואי נצא מפה עם מסר לציבור הבוחרים, משהו אישי משלך, לסיכום. אם אנחנו נאמין שמגיע לנו הכי טוב, אנחנו נקבל את הכי טוב. אם אנחנו נאמין שמגיע לנו להמשיך ולהסתפק בפירורים, זה מה שנקבל. הכוח הוא בידיים. של הציבור. אני יכולה להעיד על עצמי, שמתחילת הקדנציה אני הבטחתי לעצמי ולציבור שאני לא הולכת להיגרר למלחמות פוליטיות. לא הגעתי לא למצוא חברים ולא למצוא אויבים. נטו, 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 נטו עשייה. אה, עמדתי בהבטחה הזו, ואני אמשיך לעמוד בה גם בחמש שנים הבאות. טוב, ואז באמירה האופטימית הזאת, אני מאחל לך המון בהצלחה בבחירות. יש לנו עוד כמה ימים לקלפי. ו שיהיה בהצלחה. עילה, תודה. תודה שבאת ובהצלחה. ולחיצת היד של הגולשים, <laughs> בהצלחה.